תודה לינוי. יש אנשים שעדיין לוקחים את הסיפור הזה ברצינות. בתולת הים שלכאורה נצפתה בקריית ים הולכת לככב בתוכנית של NBC. כך לפחות מדווחת הידיעה הכי נקראת בערוץ המקומי באנרג'י. צוות צילום של רשת NBC שהגיע השבוע לארץ מצלם תוכנית מיוחדת שתתמקד בשני אתרי תיירות ישראלים: מצדה, הבחירה הצפויה, וקריית ים. השמועות על בתולת ים שמסתובבת בחופי העיר התחילו באוגוסט האחרון ונפוצו מהר ברחבי העולם. עכשיו מגיעה ההתייחסות הפולקלוריסטית. הצוות של NBC מסתובב כבר יומיים בקריית ים ומתעד את הדייגים והתושבים המחפשים אחריה. אבל בתולת הים היחידה שהם הצליחו לצלם בינתיים היא הפסל שהזמינו בעירייה במיוחד מהונגריה לכבוד התוכנית, ומבחינתה של העירייה המהלך השיווקי נחתם בהצלחה מסחררת. קריית ים באיזה תעלול שיווקי מדהים של קיצור דרך מטורף מצליחה ליישר קו עם מצדה הגדולה דרך התעלול של הליטל מרמייד של בתולה הקטנה. זה משהו שנקרא בעצם מיסטרי מרקטינג או שיווק בעזרת תעלומה, שהרבה פעמים משתמשים בזה כדי לעשות איזה קיצור דרך בשיווק ולהגיע למקומות ולמטרות שקשה מאוד להגיע בדרכים רגילות. אבל חלק מהמגיבים מעשו בשיווק התימהוני הזה. אולי מספיק עם בתולת הים הזאת. ברור שזה היה זקן שלא הבין שהוא רואה רוסיה משתזפת. אחר הסיק, חייבים להגדיל את התקציב נגד שימוש בסמים בעיר. ייתכן שקברניטי קריית ים פשוט נהנים מההשוואה לאגם לוך נס הסקוטי ולמפלצת נסי. כמו בתולת הים, גם נסי היא המצאה שיווקית, ולמרות שתושב סקוטי כבר הודע שהוא שהמציא את הפיברוק, המפלצת עדיין מצליחה להכניס מדי שנה $12 מיליון למלונות המקומיים. עכשיו גם בקריית ים רוצים, וכבר הוציאו מכרז לבניית בית מלון ראשון בעיר. ועכשיו למדד רבי המחר. ערב טוב לרויטל ויטל.